מה שאנחנו ננסה עכשיו לראות ממש בעשר דקות, זה לדבר על דוגמה אחת, מעט יותר קונקרטית, של כל הדברים המופלאים שראינו קודם לכן. והנושא שנתמקד בו היום, זה הנושא של רפואה מנבט. ואנחנו נמצאים בסיפה של תקופה מפליאה, אבל כבר ראינו שם פעם, מי שמכיר, מי שיודע מה זה? זה האורקל מדלפי. זאת אומרת, סיפור של פרדיקטיב מדיסין כבר היה, עבד מצוין בייחוד במילדות, מי שמכיר חלק מהסיפורים המפורסמים. אנחנו בסך הכל רוצים לחזור פחות או יותר לאותה נקודה עם דרגת הצלחה מעט יותר גבוהה ממה שהיה שם. ואחד הדברים שיעזרו לנו להגיע לשם זה, דויין פה הרבה, הבעיה היא לא שקצב השינוי הוא גדול, אלא שהקצב הזה כל הזמן עולה. יש האצה בהאצה. והאקספוננציאליות הזאת זה משהו שהמוח שלנו לא כל כך יודע לתפוס. ונאמר פה לפני דקה שיש בעיה עם הקצב של האבולוציה של רעיונות, the evolution of views ותפיסות, הרבה יותר איטית מאשר הקצב, כמו שנראה כרגע, של האבולוציה של טכנולוגיה. ואין תחום שבו האבולוציה הזו של views הוא יותר איטי ומאתגר, מאשר בעולם שעליו אנחנו מדברים פה, שזה עולם הבריאות. חלק מזה, בצדק, זו תעשייה שמרנית, והיא שמרנית בגלל שהיא עוסקת בחיי אדם, והרעיונות החדשים הללו שמגיעים מבחוץ, היו כבר יותר מדי מקרים וסיפורים היסטוריים, שרעיון מצוין התברר ככישלון פטלי בכל מה שקשור לשיפור איכות החיים ואיכות הרפואה. אבל כדי שאני אוכל לדבר פה היום על שינויים מסדר שני ועל אבולוציה של רעיונות, אחד המשפטים שאני מאוד מחבב אומר שכדי שתהיה גישה של חדשנות, התנאי הבסיסי ביותר הוא מה שנקרא creative dissatisfaction. אתה צריך להיות לא מרוצה מהמצב הקיים כדי בכלל להסכים לחשוב על שינויים גדולים. ואתה צריך לעשות את זה באופן יצירתי. אז אני אתחיל את המצגת דווקא באיזשהו ערעור מסוים של תחושת הנוחות, שאולי יש לחלק מהאנשים פה שיושבים בכיסאות לגבי המערכת שבה הם נמצאים. אז הבשורות הטובות הן זה באמת כולנו, כל מי שפה עוסק ברפואה קלינית, באים לעבודה כל בוקר עם כוונות מצוינות, עם שיטות עבודה שלמדנו ממומחים מהשורה הראשונה, באמת גדולי הדור, ואנחנו רוצים ומתכוונים לעשות הכי טוב שאנחנו יכולים למטופלים שלנו. וזאת נקודת התחלה מצוינת. אבל המציאות, כפי שאנחנו רואים אותה וכפי שתיאר אותה דון ברוויק, אחד ממובילי תנועת האיכות בעולם, היא שלפעמים אנחנו נותנים רפואה מצוינת. אבל ברוב הפעמים אנחנו נותנים רפואה מחפירה. וזו ההגדרה של מישהו שכל חייו עוסק בתיקון של מערכת הבריאות. כמה מספרים כדי לסבר את האוזן ולעורר את תחושת חוסר הנוחות? 30% מהפרוצדורות שמבוצעות היום בעולם הבריאות, לא נותנות ערך. במקרה הטוב, הן לא מוסיפות כלום, במקרה הרע, הן מזיקות. טעויות רפואיות הן גורם מוות מספר 3 בארצות הברית. 90,000 אמריקאים ימותו כל שנה בגלל שהם לא קיבלו את הטיפול שכרגע כתוב בכל הז'ורנלים ומקובל על כולם שהם היו צריכים לקבל. מה שנקרא אנדריוס של הטיפול המקובל היום. זאת אומרת, אנחנו זקוקים לעזרה. בזה אין ספק. המערכת שלנו, למרות הרצון הטוב של המטפלים, לא בנויה כמו שצריך. היא בנויה באופן פרגמנטרי, היא בנויה באופן שהוא לא מכוון להיות מפורכז מטופל, יש הרבה מה לעשות. וכשאנחנו מנסים להבין מה נכון לעשות, אנחנו מסתכלים היום על ה-clinical trials, בתור מה שיספר לנו את הדרך הנכונה. הבעיה היא, כמו שכתבו בניו אינגלנד לפני כמה שנים ספורות, מה התועלת הגדולה בניסויים קליניים, כשבפועל רוב הסאבג'קטס, האנשים שמשתפים בניסויים הקליניים, לא מייצגים את האוכלוסייה שסביבנו. אין שם אנשים מבוגרים עם ריבוי מחלות, אין שם נשים, אין שם הרבה אוכלוסיות מיעוטים, זה בסך הכל מכוון לאוכלוסייה שהיא לא קיימת במציאות. ומאוד קשה להסיק מהם על רוב השאלות שיש לנו. למעשה, הרבה מההחלטות הרפואיות ביום יום נופלות בלי תמיכה של randomized control trials, למרות שהיינו רוצים לחשוב שאנחנו עושים evidence-based medicine. קחו את כל זה, תוסיפו על זה כמה מגמות שבאות ביחד, האוכלוסייה מזדקנת, עם ההזדקנות של האוכלוסייה, גם ישראל, אוכלוסייה צעירה, מזדקנת יותר מהר מכל מדינה אחרת בעולם המערבי. תוסיפו על זה את העובדה ששום סק של כסף, או הכשרה מטורפת של כוח אדם לא הולכת ליפול על אף אחד מאיתנו ב-20-30 שנים הקרובות, יהיה פחות ופחות משאבים, גם בכסף וגם בכוח אדם רפואי, ליותר ויותר אתגרים. והמטופלים שלנו הם עם דרישות חדשות. זה לא המטופלים של לפני 10 ו-20 שנה, וטוב שכך. המטופלים צריכים לקחת יותר אחריות על התהליך הרפואי, והם לוקחים אותה אם ניתן או לא ניתן. וזה טוב, אבל זה מאתגר. כל זה נועד רק ליצור את ההתחלה של הדיון היום, שאומרת
שכאשר יש עלייה אקספוננציאלית גם בחדשנות, וחדשנות מגיעה עם עלויות, גם בצרכים, אבל אין עלייה אקספוננציאלית לא במשאבים ולא ביכולת של המערכת, אנחנו צריכים להחליט אי אפשר לעשות more of the same. אז בואו נדבר על עידן ה-predictive medicine ועל הרפואה המנבט ומה זה בעצם אומר. מי שזוכר אולי מה ההגדרה של איכות ברפואה. איכות ברפואה אומרת דבר מאוד מאוד פשוט. אנחנו באים בבוקר כדי לעשות דבר אחד, לתת את הטיפול הנכון, לחולה הנכון, בזמן הנכון, בניסיון הראשון. עכשיו תעצרו שנייה על הפעם האחרונה שקיבלתם שירות רפואי ותשאלו עד כמה אתם מרגישים בטוחים שהתהליך הזה קרה וכמה מנגנונים יש לנו כדי לוודא שזה מה שקורה. והיום בנושא של פרדיקטיב נדבר על הנושא של הטיפול הנכון. ומהו הטיפול הנכון? אחרי שראינו את הבעיה עם ה-randomized control trials. ואנחנו נתמקד היום בשני היבטים שהם בכוונה לא לעתיד המאוד מאוד רחוק, אבל נותנים את ההרגשה לאן אנחנו הולכים. האחד הוא הנושא של ניבוי של הטיפול הנכון ביותר, והשני זה מה שנקרא predictive prevention, שזה לדעתי הנושא המדהים שהולך לשנות את פני הרפואה ולקחת אותנו יותר לחזון של אוברי שראינו קודם. אז נדבר קודם על טיפול, משום שזה משהו שיותר מתחבר לנו ונושא שאנחנו מכירים אותו יותר. ואני אציג לכם שתי גישות, ששתיהן חדשניות מאוד ויפהפיות, אבל הן מעט אחרות, שאומרות איך אנחנו נעשה טיפול בעזרת רפואה מנבט. האחד זה גישה שנקראת precision medicine, או רפואה מדויקת. פעם קראו לזה personalized medicine, היו לזה שמות שונים, genetic medicine. היום השם שהולך זה precision medicine. והשני זה הכיוון של big data, והשימוש בביג דאטה כדי להשיג את המטרה הזו. אז איך זה בעצם עובד? נתחיל בגישה הראשונה. רפואה מדויקת. יש פה מומחים בעלי שם בינלאומי בתחום הזה פה בקהל, שיכולים לספר לכם על זה הרבה. אבל אחד הדברים שמטרידים אותנו זה, למשל, איך מגדירים מחלה. אז איך מגדירים מחלת סוכרת? בעבר זה היה נורא פשוט, מישהו יודע מה זה? זאת ההגדרה של סוכרת. אוקיי? איך יודעים שזו הגדרה של סוכרת? איך זיהו אותם בהתחלה? אנשים, סוכרת היו אנשים שהיו להם זבובים ליד הנעליים. אני אשאיר לכם להבין בדיוק את המנגנון הפיזיולוגי שמחבר בין פרוסטטה מאתגרת לבין שתן מתוק שמוביל לתופעה הזאת. אבל ככה היו מאבחנים סוכרת. היום התקדמנו, נכון? היום אנחנו פחות או יותר באותו מקום. רמת הסוכר מספיקה בדם, ב-X מדידות, ויש לך סוכרת. מחלה אחת מונוליטית, פשוטה, מטפלים בכולם באותה צורה, טיפול קו ראשון. לא יכול להיות. זו לא מחלה אחת. גם סרטן, כבר יודעים שזו לא מחלה אחת, אבל אפילו ניקח סרטן אחד, מולטיפל מיאלומה, זו לא מחלה אחת. אלה הרבה מאוד מחלות, הן מאוד מאוד שונות אחת מהשנייה. יש להם קווי דמיון שאנחנו הקטנים מצליחים לראות אותם, אבל אלה מחלות שונות, הן דורשות טיפול אחר לגמרי. אז איך זה הולך לעבוד, ואיך זה כבר עובד בחלק מהמקרים? קודם כל, במקרה הזה גידול, במקרה הזה של סרטן השד, בשלב הראשון אנחנו רוצים להתאים למטופל את הטיפול הפרטני שלו, במקרה הזה למטופלת. את הטיפול הפרטני שלה, אנחנו ניקח את הגידול, אנחנו נעשה את כל הדברים שעליהם לא נדבר היום. כל מה שקשור לבדיקות ולאומיקס ולאפיגנטיקה והכל, ולא ניכנס לפרטים, ונתאים לטיפול. וזה מה שאנשים נוטים לדבר עליו בתור ה-precision medicine, אנחנו ננבא מה הדבר הנכון. אבל לדעתי הדבר המרגש שקורה הוא השלב אחד שהולך הלאה. זה, כדי להיות מסוגל לעשות את זה, מחייב אותי לאסוף, לעבור ממצב שבו אני מקבל החלטות על סמך 5 או 10 פרטים, לעבור לאלפי פרטים שאני צריך לחשב כדי לדעת מה הטיפול הנכון המטופל. Clinical intuition כבר לא כל כך משחק. אבל החדשנות האמיתית היא מעבר לדבר הזה. היא בעובדה שאנחנו ניקח את אותו תא גידול של, אותה מטופלת, אנחנו נשתיל אותו באחבר וזה כבר קורה, ואנחנו נבדוק באחבר איך תא הגידול הזה מגיב. ואיזה תרופה צריך לתת? אנחנו לא ניתן את הטיפול למטופלת, נעקוב במשך, נעבור קו ראשון, קו שני, לא. אנחנו נבדוק באחבר מה עובד, לפי התגובה אנחנו נחליט מה עושים. ורק אחר כך אנחנו נרשום את הטיפול למטופלת. אבל זה לא רק זה. זה לא רק זה. זה עוד השלב הראשון. השלב הבא אחרי זה, זה שאנחנו ניצור באותם מחברים גם מטסטזות. זאת אומרת, נגרום לגידול להתפשט ונבדוק מה עובד גם על המטסטזות, לא רק על הגידול עצמו. ואז כשהאישה בפעם הראשונה תקבל את התרופה, זה כבר יהיה אחרי שאנחנו יודעים המון על מה הולך לעבוד ומה לא יעבוד. ואפילו על פרופיל תופעות הלוואי במידה מסוימת. הדברים האלה הם לא מדע בדיוני. זה אפילו לא עתידנות, זה הוויינות. זה קורה היום. עכשיו, תוסיפו על זה עוד שלב אחד קדימה, הדברים האלה יהיו ביחד, ומיד אחרי שהאישה מקבלת את הטיפול בפעם הראשונה, לוקחים את המדדים השונים שלה, ובודקים האם מה שקורה אצלה
תואם לתחזיות. ואם לא, משנים במקום. לא אחרי כל המערכת הטיפולית, אחרי מנה אחת. כדי לדעת איפה אתה נמצא. זה גישה של Precision Medicine, ולשם הדברים הולכים. גישה אחרת, שגם היא רפואה מנבט, אבל ממקום אחר, אומרת, אני לא צריך עד כדי כך להבין בדיוק את המנגנון של המחלה ומה היא בדיוק עבד. אני שואל שאלה אחרת. אני לוקח את כל האינפורמציה שאני יודע על המטופל, אני מסתכל על מסד נתונים ענק, שמכיל הרבה מאוד מטופלים, ואני שואל, מי דומה לו? מי דומה לאותו מטופל שאני מסתכל עליו עכשיו? האם יש לו חברים דמיוניים, אי שם, patients like him, שדומים בהמון המון היבטים, ועברו פרוצדורות שונות, או התערבויות שונות, ואנחנו יכולים לדעות מה קרה להם. והגישה הזאת מזכירה סרט מפורסם, שמי שיודע במה מדובר, יודע במה מדובר, אבל כן, מי שעבר פה את גיל 30 כנראה יודע, אני חושד שיש פה שניים כאלה, אז אתם יודעים שהשלב אחרי זה היה אחרי התגובה הטיפולית המצוינת, מה קרה? כן, I'll have what she's having, אוקיי? אז הסיפור הזה של אני רוצה את מה שהיה לה, זה הקונספט של patients like me, made very simple, בסדר? זה עבד עבור החולים שמאוד מאוד דומים לי, כזה אני רוצה, למה, מה המנגנון, איך זה בדיוק? זה עבד על אנשים הכי דומים לי, אני לא צריך לדעת, end of one, אני הניסוי, הניסוי הוא רק עליי. איך אני יודע שזה עובד? כי ככה מוכרים לכם ספרים באמזון. כשאתם באים לאמזון ופתאום קופץ לכם בדיוק הספר על הנושא שאתם הכי מתעניינים ואתם לא מבינים איך הוא קרא את מחשבותיכם, ככה זה עובד. הוא בדק את כל האינפורמציה לגביכם, הוא בדק מה אנשים כמוכם אוהבים לקנות, ואת זה הוא מציע לכם, וזה קורה היום. ככה גם החדשות שאתם מקבלים במומלץ עבורכם, ככה זה עובד. Outbrain וכל הגישות הללו, ככה הן עובדות. זה לא עתידנות, זה קורה היום. אבל התחום המרגש באמת הוא התחום שלא עוסק בטיפול במחלה אחרי שהיא פרצה, כי מבחינתי זה כבר כישלון. אם מחלה כבר הופיעה ויש לה גידול כבר גרורות, אנחנו לא מטפלים נכון. העידן שלו אנחנו הולכים הוא עידן של predictive prevention, של מה שנקרא רפואה בסטייג' אפס. אנחנו רוצים לתפוס את העסק לפני שהוא בכלל התחיל. אנחנו לא רוצים לבוא כשהמחלה מוקדמת. אנחנו רוצים לקחת לשלב הרבה הרבה יותר מוקדם, כשקורה איזשהו תהליך מאוד מינורי, מאוד עדין, ואנחנו כבר שם יכולים לבוא ולהתערב. וגם כאן, זה לא עתידנות. במכון כללית למחקר, שיושבים בו בערך 30 מדענים שעוסקים בכל התחומים, באפידמיולוגיה, בסטטיסטיקה, באלגוריתמיקה, קלינאים, יושבים וחושבים על שאלות מעשיות מהסוג הזה, דיבר פה קודם באחת ההרצאות על הנושא של CKD, נכון? דיברת על הנושא של CKD וכמה הוא חשוב. אז אנחנו שאלנו את השאלה, האם אפשר לזהות קבוצות בסיכון גבוה במיוחד ל-CKD? כי הקבוצה הזאת שנקראת CKD שלב 3 היא הומוגנית, ואי אפשר לטפל בכולם. זה 10% מהאוכלוסייה מעל גיל 35. ובעזרת מודלים מהסוג הזה אנחנו מסוגלים לנבא סיכון של פי 100 בתוך אותה אוכלוסייה. וזה לא עתידנות, כי מזה 3 שנים ההתערבויות האלה כבר קורות. ולמעשה, רפואה מנבט קורית בארגון שבו אני עובד, במקרה הזה בכללית, עובדת כבר 8 שנים, עם מטופלים שמקבלים את הגישות הללו, את ההתערבויות הללו, בפועל. והרבה גופים אחרים בארץ כיום הולכים בדרך הזו שאני מתאר עכשיו. והחדשות המרגשות באמת מגיעות מהימים האחרונים, אני לא יודע אם נתקלתם בזה. אבל קבוצה מדהימה ממכון ויצמן עשתה את הדבר הלא יאומן הבא. היא לקחה מאות מטופלים, נתנה להם תזונה משתנה, מדדה הרבה מאוד מדדים, כל מה שאתם רק יכולים לדמיין נמדד, כולל אוכלוסיית החיידקים במעיים שלהם, המייקרוביום, ושאלה את השאלה, האם אנשים, אפשר לנבא פרופיל של אנשים על סמך כל זה, ולהגיד איך התזונה שלהם תשפיע עליהם, ואיך אנחנו מתאימים את התזונה לבן אדם. ואני אחתוך לסוף, כי זה מחקר מדהים שממש ביומיים האחרונים פורסם, והוא מראה שדיאטה מסוימת של אדם אחד תוביל אותו להרבה מאוד נזקים ולסוכרת, בן אדם שני, דיאטה מצוינת עבורו ולהפך. אנחנו מגיעים לעולם של predictive nutrition. המניעה של התחלואה תהיה בזה שיגידו לך, לא טוב גלידה, אבל מעולה לך, לצורך העניין, לחם מלא. ומישהו אחר, הפוך, פחמימות מורכבות לא כדאי, תאכל סוכרים זמינים. עבורך, זה טוב, זה מה שנכון. וזה העולם שלו אנחנו הולכים, אנחנו הולכים למנוע את המחלות במקור. אני אסיים באמירה שחשוב מאוד לזכור כשמדברים על טכנולוגיה. אנחנו הולכים לעידן שהמחשב יקבע כמעט הכל. ואנחנו כרופאים, כאחיות, כמטפלים, נשב מול איזשהו קוקפיט מאוד מאוד מסובך מהסוג הזה, ונשאל את עצמנו מה התפקיד שלנו בכל ההחלטות הללו שלכאורה המחשב מקבל. ואז צריך לזכור שהטכנולוגיה הכי זמינה, הכי טובה,
הכי נבדקת אי פעם בהיסטוריה, שהוכיחה את עצמה שוב ושוב, היא אמפתיה. תודה רבה. תודה רבה. זה היה מרתק, ואני יושבת ואני חושבת, הלוואי ומה שתיארת לנשים וסרטן השד, היה זמין עבור חברה שלי שעברה כריתת מנע. בגילי, לפני כמה שנים. מתי אנחנו יכולים לראות את זה עבור נשים ואימהות? הבעיה העיקרית שהטכנולוגיה הזאת מציבה היום זה הנושא של שוויון. משום שאתם מבינים לבד שטכנולוגיה מהסוג הזה היא כבר זמינה דרך אגב. אם יש לך מספיק משאבים, את כבר יכולה לחלק מהדברים הללו לבצע היום. היכולת להנגיש טכנולוגיה כזו לכל אישה בכל מקום היא היום בעייתית. כמו שנאמר פה, אולי אקסלרציה שמגיעה מהקים קרדשיין מודל באיזשהו שלב, תביא חלק מהטכנולוגיה הזאת זמינה לכל אחת בכל מקום, אבל אני כבר אומר, חלק מזה זמין היום למי שממון בידו, חלק ממנו ילך ויעשה יותר ויותר זמין ככל שהשנים יעברו. אני מעריך שבתוך 5 שנים הדבר הזה צריך להיות זמין כבר להרבה מאוד נשים בהרבה מאוד מקומות. תודה.